זוכרת אם היה משהו במהלך הלילה הזה או שהוא רק הייתם שם? מה זאת אומרת? לא, הוא אנס אותי כל הלילה. כל הלילה, גם בבוקר, גם במקלחת, במרפסת. למה את חושבת שהוא... אני לא אפרק לו את הבית, אני לא אעשה דבר כזה, יש ילדים. מה זה לא אפרק לו את הבית? אחותי, בן זונה, צריך לסרס אותו. נכון, את צריך צודקת. לסרס אותו. אני אמרתי לו כמה וכמה פעמים שאני לא רוצה ושאני לא מעוניינת, כאילו שאני לא מכירה אותו, אני ראיתי אותו פעם אחת, ואם הוא רוצה סתם לדבר, לעשן, לא יודעת, לשתות משהו, סבבה, ואני אחתוך לבית, אני לא התכוונתי לשכב איתו. לא, אתה הבאת... האם בגדת בלי או לא? עזוב, אני יורד מההטרדות. האם אתה יועץ בגדת? זוגיות, אחי? תגיד, לבגוד זה נגד החוק? אני יודעת שאין עליו שום דבר. אבל אם זה כן אמיתי, אני יכול להוציא את זה? שהבנות האלה ילכו למשטרה מבחינתי. ואני לא יכול לפרסם את זה? אני לא מאשרת לך להוציא דבר כזה. לא, אני לא מאשרת לך להוציא שום דבר. למה לא? שהבנות האלה ילכו למשטרה. לי, את מבינה שזה לא מוסרי? בתור בחורה, אם היית מוטרדת, אתה לא מביא לא היית רוצה שזה יהיה פורסם? אוקיי, גבירותיי ורבותיי, הרבה דברים קרו מאז חלק אחד שיצא על אלעד לוי ומומנטו לייזר, החברה שלו שכביכול פשטה רגל. אנחנו הולכים לדבר על כל הנושא הזה של החברה, אבל בעיקר על אלעד לוי והנושא של ההטרדות המיניות. בזה אנחנו הולכים להתרכז בתחקיר הזה. הרבה דברים קרו מאז, אנחנו הולכים לדבר מיד עם העדויות הרבות שהגיעו, אבל לפני זה יש כל מיני בנות שמיוזמתן התחילו לרשום ברשת, אפילו לא פנו אלינו. לדוגמה, המנהלת סושיאל הזאת רשמה סיפור שלהם, פה מי שרוצה שיקרא את זה. זה מעיד קודם כל על זה שהזוגיות שלהם כבר מההתחלה הייתה ממוסדת על שקרים, על בגידות ועל כל הדברים האלו. אז כל הטענות של וואו, יש לו את הבת זוג הכי יפה בעולם, אין סיכוי שהוא יעשה את זה, זה בואו נשים בצד. וזה כמובן לא העדות היחידה שעדיין לא הגיעה אלינו, פשוט מיוזמתן עלו לרשת. האישה הזאת העלתה לטיק טוק שאלעד לוי הטריד אותה בגיל 14. אני מדגיש, היא אמנם לא אמרה שזה אלעד לוי, אבל מהפרטים שהיא השאירה שם לא נשאר מקום לספק. עכשיו, זה טבעי ולא מפתיע כאשר יש בן אדם שמנצל את המעמד שלו כדי לפגוע באנשים, בסיטואציה הזאת לפגוע בנשים, ואותם אנשים, או במקרה הזה נשים, מפחדות להתלונן עליו בעקבות המעמד שלו. ברגע שהמעמד שלו מוסר ומתחיל להתערער ומגיעות עוד עדויות, טבעי שהם גם ירגישו אומץ ויבואו לדבר. ולצערי, באמת עם כאב רב, אני העדפתי כי הפחד שלי זה שבסופו של דבר זה בן אדם עם כוח, אין מה לעשות, כוח וכסף קונה היום בעולם הזה, ואני לא רוצה שיהרסו לי החיים, אני לא רוצה שיהיה עליי שיימינג או משהו כזה. ולצערי, באמת עם כאב רב, אני העדפתי שלא לעשות את זה. באמת הייתי בהלם שגיליתי שזה קורה לעוד בנות. עכשיו, חלק מהעדויות שאנחנו הולכים להציג כאן בסרטון הזה הן עדויות מטושטשות, עדויות בעילום שם, בנות שעדיין מפחדות מהמעמד שלו ומה שהוא יכול לעשות להן אם הם יעידו נגדו. אבל חלק מהן אמרו לא, אנחנו לא מפחדות. תראה אותנו, את הפנים שלנו. אחת מהן זאת רוני. אהלן, מה העניינים? בסדר, מה קורה? בסדר גמור. אז הבנתי שהיה לך איזושהי סיפור, היסטוריה עם אלעד, ואת החלטת לשתף את הסיפור שלך. תגידי לי מה היה שם. אז ככה, כאילו אני אתחיל מההתחלה. כשהייתי בת 16, עבדתי בבית קפה כזה בבאר שבע, ויום אחד אלעד ישב שם כזה עם כל מיני דוגמניות מוכרות, טניה לאורן וכל אלה, ואז הוא קרא לי, למרות שלא מלצרתי אותו, הוא קרא לי כזה, אמר את ממש יפה וזה, אני רוצה כאילו, אני עושה פה צילומים לפורום, אני רוצה כאילו לצלם אותך. אז אמרתי לו, תקשיב, זה קצת בעייתי, אני כאילו קטינה. ואז אמר, בכל זאת תני לי את המספר טלפון שלך וזה. בסדר, אחרי זה דיברנו קצת בוואטסאפ, זהו, ושם כאילו זה נגמר. אחרי זה, יש לי ידיד בתל אביב, שהוא חבר טוב של סקאזי, הדי-ג'יי, והלכתי עם חברות למולדת של סקאזי. ואז פגשתי אותו שם, את אלעד, ואז הוא אמר לי שלום, כזה חיבק אותי, כאילו למרות שאנחנו לא משמע מכירים, ולא שחרר ממני, כל היום הולדת לא שחרר ממני, כאילו. יש לי גם חברות שכאילו ראו את זה, הוא לא שחרר, הוא כל בחור שהתקרב אליי, העיף אותו. יש לי גם סרטון איתו כאילו מאותו יום. בקיצור, אחרי זה אמר, כי זה היום הולדת בצהריים, אז הוא אמר בואו נמשיך לשלוותה וזה. ואז כאילו הסכמנו, הלכנו איתו לשלוותה, שמנו איתו שם בשולחן, ושם כאילו זה היה כבר ממש ממש מוקדם. כאילו הוא ידע שזה שאני בת 16, ידע את זה ב100%, כאילו, כי כמה חודשים לפני זה דיברנו.
ואז שם הוא פשוט כל שנייה דחף לי צ'ייסר, אמר לי כאילו בואי תביא לי נשיקה, נתתי לו נשיקה בלחי, אז הוא היה אומר לי כזה, לא נשיקה של דודה, כאילו תהיה נשיקה נורמלית, כזה פחות, לא זרמתי עם זה, ואני לא יודעת מה קרה לי באותו יום, באמת זה לא קורה לי יותר, כאילו, זה לא קורה לי מאלכוהול, לא הצלחתי ללכת בסוף המועדון, אני לא יודעת מה קרה שם, אני כאילו רק זוכרת כזה קצת דברים שהוא סוג של סחב אותי, והוא אמר לחבר שלו, קח את חברות שלה הביתה ואני אקח אותה הביתה. וזהו, ומשם אני כאילו לא זוכרת חצי מהדברים, רק שהגענו למלון. במלון כאילו פשוט נכנסתי, ואז הוא אומר לי את המשפט של תורידי את המכנס, תרגישי בבית. והייתי שם כל הלילה כאילו, חצי מאולפת, כי שתיתי המון, וזה לא שתיתי המון, אני חושבת שהוא שם לי משהו בכוס. זה לא קורה לי בדרך כלל. בת 16, את נכנס איתו לחדר במלון והייתי איתו כל הלילה שם? את זוכרת מה היה שם? ולא רציתי, אני אמרתי לו גם לא, כאילו... תשמע, כאילו אני ילדה בת 16 ואני גם לא ביישנית ואני זה, אז לא כאילו... העפתי אותו ממני, אבל אני לא אמרתי לו כן, ואני חד משמעית אמרתי לו שאני לא רוצה, ואמרתי לו כאילו לא צריך, ולמרות שהייתי שיכורה, בוא נגיד ככה שלא קפצתי עליו ולא רציתי אותו. ואת זוכרת אם היה משהו במהלך הלילה הזה, או שהוא רק הייתם שם? מה זאת אומרת? לא, הוא אנס אותי כל הלילה. כל הלילה, גם בבוקר. גם במקלחת, במרפסת, אם להיכנס לפרטי פרטים. וואו. כן, אני לא אשכח את זה בחיים, וזה יושב עליי כבר 3 שנים, ופשוט אין לי שום דבר שמוכיח את זה, שום דבר, שום שיחה, כי פשוט פגשתי אותו שם ביום הולדת. שום דבר. חוץ מחברות שלי שראו אותו, לוקח אותי חצי מאולפת באוטו שלו, אני לא יכולה להוכיח את זה, אז גם לא ניגשתי למשטרה ולא עשיתי עם זה שום דבר, וגיליתי פשוט לפגוש יום אחד מישהי שגם עברה את זה שנוכל להתאפל. עכשיו שזה נפתח, כאילו, היום בבוקר ראיתי את זה ואמרתי אני חייבת. עכשיו זה גבירותיי ורבותיי רק עדות אחת, מתוך עשרות עדויות. רוב הבנות שדיברתי איתן אומרות, אנחנו בכל השנים האלו פחדנו לדבר, מדובר בבן אדם חזק, למה שיאמינו לנו? יחשבו שאנחנו מנסים להוציא ממנו כסף, הוא בן אדם מפורסם, מנסים להרוס לו את כל הדברים האלו. עכשיו, לכל הדברים האלו יש הוכחות. הם חושבות שאין הוכחות, כיוון שהוא היה זהיר, הוא לא מתכתב, הוא תמיד מתקשר, הוא אף פעם לא משאיר הודעות מחשידות. הוא בן אדם נשוי, אז כמובן שיש לו מה להפסיד. אבל אני הסברתי להם שיש דרך להוכיח האם הם דוברים אמת. לדוגמה, אני ביקשתי מהם כל מיני צילומי מסך. עם הבחורה הזאת, רוני, ביקשתי ממנה שתצלם לי מסך את הסרטון הזה, 10 ליולי 2021. בדקתי האם באמת היה מסיבה של סקאזי ביום הזה, מי היה שם, האם אלעד השתתף שם. כל הדברים האלו נחשב הצלבת נתונים שהמשטרה תעשה את זה ברגע שכל הבנות האלו יגישו תלונה. אבל בואו נחזור רגע לאותו ערב. רוני, ילדה בת 16, עם גבר מבוגר במלון. היא אומנם שטויה, אבל עדיין היא כאילו שואלת שאלות. תגיד, אין לך אישה בבית? היא זוכרת שהם מעלים תמונות ביחד והכל. מה קורה עם זה? שימו לב לתשובה שלו. היה בדיוק כמה ימים לפני שאשתו ילדה, היא הייתה בחודש 9, בהיריון הראשון. וואו. אני זוכרת, הוא גם דיבר איתי על זה. דיבר איתך על זה? כן, הוא דיבר איתי שם על זה שאשתו, הוא רוצה להיפרד ממנה. אני זוכרת את זה כאילו בכזה, אתה יודע, חלקים, כי הייתי ממש שיכורה והייתי ממש לא 100, אבל על זה שהוא רוצה להיפרד מאשתו והוא לא נפרד ממנה רק כי הוא מרחם עליה, כי היא בהיריון ודברים הזויים, כאילו הוא הביא אותה לפסקה זה בן אדם הזוי. ממש הזוי. אז כפי שאתם שומעים, מדובר בנרקסיסט שלפי הבנתי, אחרי כמה פעמים שהיא תפסה אותו בוגד בה, הוא כבר לא הסתיר את זה ממנה ואפילו לא מהחברים שלו. אני מקבל כמויות של הודעות כאלו שבהם צילמו אותו במסיבות, בוגד באשתו. הוא לא אפילו הסתיר את זה. פה מישהי צילמה אותו, בוגד, מחליף טלפונים, כמויות של בחורות בערב אחד. לפי הבנתי, בתחילת הקשר אלעד החתים את לי על מסמך שאומר שאם הם ייפרדו בשלב כלשהו בחיים, הוא ייקח את הכל ולה לא יהיו שום זכויות, ולכן היא מפחדת לאבד את הכל. לא אכפת לה שהוא בוגד, בשלב מסוים היא כבר אמרה לו, פשוט שאני לא ידע מזה,
עוד מעט אגב אנחנו נדבר עם לי ובעלה, שכמובן לי מגנה עליו, אבל ניתן לשמוע את הכאב בקול שלה, אבל לפני זה בואו נחזור לעוד כמה עדויות. היום בעיר אחד מנהלת מחירות בפתח תקווה התבקשה על ידו לעשות לו לייזר. הוא בא בתור הבוס הגדול, סבבה? הוא כאילו בא בתור המנהל, בא ואני התחלתי לעבוד שם, אמר לי תעשי לי לייזר. תוך כדי שהוא נכנס לחדר, זורק לה כל מיני הערות מיניות וכל זה. הבן אדם כאילו פשוט התפשט לגמרי, התחיל לשים קרם, לעשות כל מיני דברים, ממש לדחוף לי את הראש, כל מיני סיטואציות, ואני פשוט הייתי בהלם, די קפאתי, אני לא אשקר. וזהו, אבל בדיעבד הבנתי שהבחורה הקודמת שעשו לה לייזר פיטרו אותה, וכאילו, וכשהוא התחיל ללמוד איזה בחורה אחת שעבדה בסניף של ראשון, ערבייה, ושהוא עושה את זה בכל הסניפים, עם כל הבנות, לא יודעת, משהו שם מסריח. וואו. הבחורה שהיא יודעת שזה הבוס הגדול בהלם, אבל מצד שני היא לא רוצה לסכן את העבודה שלה. אחרי שאלעד הלך, היא מחליטה לדבר עם אחת מהעובדות במקום, והנה הקלטה מאותו ערב, בו היא מסבירה לה, הנה זה מה שקרה לי. אוקיי, נו, ואז מתי עשית? ואז אני אלך לרוזי ולליאור. נו. ואני אגיד להם, אני אספר להם מה שקרה, ואני אלך לאשתו ואני אגיד לה גם מה שקרה. הוא יכחיש את זה אבל. שיכחיש. תראו במצלמות, למה הוא בא אליי פעם? אחותי, כולה, הוא יגיד, עשתה לי לייזר, אז מה, דפדפו חודשיים אחרי אירוע פעמים שנכנסה, עשתה איתו לייזר. למה? הוא הכניס אותי פעמיים. עכשיו בואו רגע נסביר מה קורה בהקלטה הזאת, כי זה חשוב. הבחורה הזאת הרגע יצאה מהחדר אחרי שאלעד לוי, הבוס הגדול שלה, הטריד אותה מינית. היא יוצאת, היא פוגשת את העובדת שמה, והיא אומרת לה, תקשיבי, זה מה שקרה לי, אני לא יודעת מה לעשות. נראה לי אני הולכת לבקש ממנו כסף, אם הוא לא ישלם לי את זה, אני מפוצצת את זה. אומרת את זה לאשתו, אומרת את זה לבוסים. היא אומרת לה, רגע, את הולכת לסחוט ממנו כסף? אל תסחטי ממנו כסף, זה לא טוב, זה לא זה. לייזר נכנסים פעם את אחת. חושבת שהוא יציע לך לבד שהוא ישלם לך כסף? מה כן? כן, אני חושבת שהוא... אני גם יותר מזה אני אגיד לך, אני חושבת שהוא עושה את זה עם עוד בנות. גם אם הוא עושה שהוא את זה. משלם להם כסף בשביל להשתיק אותם, כי את לא מבינה, יש לו ילדים. אחותי, אז במקום שתבקשי ממנו שוחד, או לא יודעת מה, תעשי את זה כבר חוקי. הבנת? אם כבר אז כבר. אל תעשי את זה ביומים. בסוף זה יתהפך עלייך. מה אני אגיד לו? כמו שאמרתי לך שישבנו למטה. אני לא אלך איתו לבית משפט. תקשיבי, אז אל תעשי כלום. לא, אני לא ארוס לבן אדם בית ומשפחה, יש לו ילדים. זה כבר לא קשור אליו. תקשיבי. וגם לא לאשתו, יש לו ילדים. תקשיבי, בן זונה, אם אתה בן זונה בוגד, שכל העולם ידע מזה. אבל אל תבואי ותעשי את זה בהפוכה. לא, לכי, תגידי ככה וככה קרה, יש לי זה, יש לי את ההוכחה הזאת והזאת, וזהו. כי אם את תבקשי ממנו שוחד, אז זה היה אסון שלך. הוא לא יכול לעשות לי כלום. הוא כן. הוא לא. אני לא אבקש את זה, אני לא אבקש את זה. תקשיבי, את לא תבקשי את זה, הוא יכול להביא לך שוחד ועדיין, את לא מבינה שהוא, כמו שהוא עושה דברים, יעני לא חוקיים, מה זה לא חוקיים? הולך ובוגד? אז אין לו גבולות, אחותי. ובן אדם כזה צריך לעשות לו סוף. תהיי את הבחורה שעושה לו סוף, למה את חושבת שהוא אני לא אפרק לו את הבית, אני לא אעשה דבר כזה, יש ילדים בסיפור. מה זה לא אפרק לו את הבית, אחותי? בן זונה, צריך לסרס אותו. נכון, את צודקת. צריך לסרס אותו. אחותי, אני הכי איתך בראש, ואם הוא היה רווק, הייתי מזמן הולכת, כאילו נשוי בלי ילדים, הייתי מזמן הולכת מתקשרת אליה או משהו ואומרת לה את זה. אבל אני לא יכולה, יש לי ילדה קטנה. אני לא יכולה אז מה זה אומר, שמותר לו לעשות כל מה שהוא רוצה? לא, ממש לא. אולי תתייעצי עם מישהו בוגר. התייעצתי כבר, אחותי, התייעצתי, זה לא משנה, אני לא אלך לעשות, לא משנה מי יגיד לי, מה יגיד לי, אני יודעת מה אני. אני לא אתן לילדה הזאת לחיות בלי אבא. אז לא, תתחיה עם אבא אנס. אז תתחיה עם אבא אנס, די. תעשי טובה, באמת. הוא לא יפגע בחיים בילדים שלו. סבבה, הוא לא יפגע בילדים שלו, אבל הוא פוגע בבנות אחרות, הוא פגע בך. נכון, הוא פגע בי והוא פוגע בעוד בנות גם, אני בטוחה בזה. אבל אני לא אפרק משפחה בחיים, אני לא רוצה את המצפון שלי. מה זה לא אפרק משפחה, אחותי? שמישהי אחרת תעשה את זה, שמישהי אחרת תעשה את זה. אז את תקחי ממנו כסף? מה את רצינית? מה זה יעזור לך? זה יעזור לי, אני צריכה כסף, אחותי, אין לי כסף. נו, ומה זה? אז את רוצה ממנו כאילו? כן, אם הוא רוצה שאני אסתום את הפה, הוא רוצה שאני אהיה בשקט, נכון? הוא רוצה שאני אסתום את הפה. אבל אין לו הוכחות לזה. למה? אין לך הוכחות לזה שזה מה שקרה. אז אני אומרת לך, אני אקליט אותו. אז בגלל זה לא משנה מה תבקשי. אני אקליט אותו. אחותי, אני אפילו לא אקליט אותו, אני אגיד לו סבבה. נראה לך שיציע לך כסף מהתגנות? לא. הוא יגיד לך, אני לא יודע על מה את מדברת. לא. אחותי, הוא לא יגיד לך שכסף, הוא יגיד לך, אני לא יודע על מה את מדברת, מאוד רוצה ממני, המשוגעת. אוקיי. היא הילדה עוזה. זה מה שהוא יגיד לך. אז אני אגיד לו סבבה, ואז באותו רגע, אני הולכת ואני דופקת לרוזי בטוח מכירים, שהוא אגב נשוי, הטריד אותי מינית. ואז כל התגובות,
בטוח אלעד לוי, בטוח אלעד לוי, בטוח אלעד לוי. למה שיכתבו את זה? כי אנשים לא מפגרים. זה כמו שאת מכירה את הבחורה הזאת שהייתה פה במומנטו, ואני לא יודעת, עשו לה גביעות או איזה משהו, והיא העלתה סרטון לטיקטוק, ואז אלעד שלח לה הודעה. הוא אמר לה, אני מבקש ממך שמחכי את הסרטון, הוא הציע לה כסף, הוא אמר לה, אני אביא לך כסף, שמחכי את הסרטון הזה. מה נראה לך? מה הוא יכול לעשות? הוא יכול לפרוץ לי לטיקטוק ולמחוק סרטון? הוא לא יכול לעשות את זה, הוא לא אלוהים. הוא יכול לבקש ממני למחוק. עכשיו, גם אם אני לא אגיד את השם שלו, אנשים יבינו לבד שזה. אם אני אגיד מומנטו, אני אגיד פרזנטו, לא מומנטו, אני אגיד רשת מוכרת ששברה את השוק, ואני אגיד פרזנטור הראשי שכולכם מכירים אותו והוא בן אדם מפורסם. אל תעשי את זה, אני אומרת לך, אולי תתייעצי לי, היא באמת מבינה. לא. תקשיבי, אני אומרת לך, אני התייעצתי איתה על האקס הנרקיסט שהיה לי. לא מתייעצתי איתה. את חייבת. לא משנה, את לא תשכנעי אותי לזה, כי אני לא רוצה שהם ידעו על זה. כי אני רוצה לעקוץ ממנו כסף, אחותי, ואם אני אעקוץ ממנו כסף... תקשיבי, ליאור תעזור לך לעשות מה שאת רוצה, לעקוץ ממנו כסף, היא תסרסר אותו בשבילה. נשבעת לה. לא. את לא יודעת איך היא עזרה לי גם. לא רוצה. את יודעת מה, תתייעצי איתה, אל תגידי לה שזה קרה לך פה, תגידי לה שעבדת במכון אחר, ושם זה קרה לך. סבבה, כפרה עליי. לא. אז למישהי אחרת, לא בא לי להתייעץ פה עם אף אחת. אני יודעת מה אני רוצה לעשות, אני לא צריכה להתייעץ, אני לא צריכה שמישהי תגיד לי... קחי חוות דעת של מישהי שרוצה לטובתך. אבל אני לא רוצה, אני יודעת מה אני צריכה לעשות. תקשיבי, את יודעת מה סתם בשביל לסבן את האוזן, אולי תגיד לך מישהו יותר טוב. תגידי לה, עבדתי במכון אחר לפני כן. לא בא לי לדבר על זה. קרה לי משהו עם מישהו שהוא... אני לא אגיד לה את זה, אחותי, היא לא מטומטמת, היא יודעת שלא עבדתי במכון אחר לפני זה. מי אמר שהיא לא יודעת? היא יודעת כי היא שאלה אותי את זה ואני אמרתי לה לא עבדתי במכון. אז תגידי, עברת שם יום אחד וקיבלת טראומה ועזבת, ואת לא רצית להגיד את זה. אני לא אומרת. לא רוצה לשאול אותה, לא רוצה להתייעץ איתה, אני יודעת מה אני רוצה לעשות, וגם אני יודעת שזה יעבוד לי, זה הקטע. אחותי. את לא מבינה שהוא... הוא לא יציע לך כסף, הוא יחליט את זה, אחותי. הוא לא תגידי לו מה שהיה, מה שזה... אם הוא היה בן אדם אנונימי... אחותי, תקשיבי, הוא חך... הבחורה הזאת עברה עכשיו הטרדה. שימו לב לקושי שהיא עוברת כי היא יודעת שלא יאמינו לה. מצד שני, היא לא רוצה את כל הטררם של הבית משפט. מצד שלישי, היא לא רוצה שבן אדם יטריד אותה והיא תמשיך בחיים כאילו כלום. לפחות יכולה להרוויח מזה כסף. ולמה אני אומר שזה חשוב ההקלטה הזאת? כי מיד בשיחה עם אלעד אתם תראו שהבחור הזה משתמש בטענה הזאת שיש איזו אישה אחת שהחליטה לסחוט ממנו כסף. ובנוסף הוא אמר לי, יש לי אפילו הקלטה שמוכיחה את זה. שהבחורה הזאת אומרת שהיא הולכת לסחוט ממני כסף בגלל שאני מפורסם. שמעת את ההקלטות? יש שם עובדות מקסימות שהן... אין לי בעיה, שלח לי את ההקלטות, אין בעיה. לא, רגע, לפני לא, עם ההקלטה הזאת אני הולך למשטרה, הנשמה שלי, לא אני מכבד אותך, אבל אתה עדיין לא עובד ב... אין בעיה. אבל אני אספר לך, יש תוכנית ברורה. איך לסחוט אותי? אתה תהיה באלם. אני פשוט לא אתן לך, אני לא אתן לזה להתבזבז על כתבה כל כך שקרית עליי. אבל יש הקלטה, פלוס עדות של המקליטה, זה קביל בבית משפט, כי שניים שמשוחחים לאחד מותר להקליט. והיא הקליטה מישהי שיש לה תוכנית ברורה איך לסחוט אותי ולמה, ויש לי כסף ולמה יש לי כסף ואיך היא תעשה את זה ולמה, כי אני לא אנונימי ואנשים יאמינו. עכשיו, אלעד לא ידע שיש לי כבר את ההקלטה הזאת, ואני כבר דיברתי עם הבחורה הזאת, והיא הסבירה שהיא לא רצתה לסחוט ממנו כסף סתם. היא לא רצתה פשוט ללכת לבית משפט, היא העדיפה שהוא ישלם לה במזומן, והיא תשתוק. במקום שלא יאמינו לה, ובמקום שתלך לכל הבית משפט, אבל זה לא אומר שזה לא קרה, זה קרה, אבל היא פשוט רצתה להוציא מזה כסף. גם כשהולכים לבית משפט, לפני הבית משפט, יש פגישה עם שני עורכי דין, ומנסים להגיע לפשרה. מה זה פשרה? שהוא ישלם לה כסף, בהרבה מהמקרים זה מסתיים שם. היא רצתה אפילו לחסוך את השלב הזה, שישלם לה כסף לפני זה. אבל הסיפור הזה לא נגמר באחת או שניים, אני מקבל עשרות של תלונות. חלק מהן טוענות שהוא לא מסתיר את זה אפילו מילי. יש להם סוג של הסכם אחרי שהיא תפסה אותו עשרות פעמים, שהוא פשוט תעשה מה שאתה רוצה רק שאני לא ידע מזה. אז רציתי לדבר איתך על מה שקרה שם עם אלעד. כן. את יכולה לספר מה קרה שם? כן, אז לפני בערך איזה שנתיים או שנה ומשהו, אני וחברה היינו במועדון שנקרא ג'ימיו בתל אביב, וראינו שם את אלעד, הוא דיבר עם חברה שלי וזה וגם איתי, ואז מפה לשם אני ואלעד יצאנו מהמועדון, וגם ידעתי שהוא נשוי כאילו ושהוא עם לי וזה, אז כאילו סתם רציתי ללכת איתו, אתה יודע, לשבת כזה, להעביר את הזמן. לא התכננתי עכשיו שיקרה משהו כזה או אחר. הגענו למלון בתל אביב, יש לי גם סרטון בטיקטוק דרך אגב שעשיתי מאותו יום במלון הזה. אני זוכרת שהוא הולך להביא שתייה ודברים מהלובי נראה לי, והיינו במלון. וכאילו הוא פשוט לחץ עליי שאני אשכב איתו, הוא הוריד את כל הבגדים שלו,
שכנע אותי גם להוריד את הבגדים שלי, ואני מדברת איתך שזה היה לפני 2 הייתי ילדה, עכשיו אני בת 20, אז הייתי ילדה בת 17-18. הוא פשוט אמר לי, תורידי את הבגדים, וזה, אני אוהב לראות בנות ככה, וזה, ואז אמרתי לו, אתה נשוי, וזה, כאילו, למה שתעשה את זה, כאילו, יש לך אישה, קוראים לה עלי. הוא אומר לי, היא לא נותנת לי מספיק בזה, ואני רוצה להתגרש, ואני רוצה שתזרמי איתי וזה. והוא גם אמר לי, תצלמי את החיוך של השיניים שלך, ותשלחי לי לוואטסאפ, אני אדאג לך טיפול בחינם בחברה שלנו, בחברה שפשטה רגל. אתה מבין? מטורף. כן, ממש הזוי, הוא ממש לחץ עליי, ממש תשכב איתו, ואני אמרתי לו כמה וכמה פעמים שאני לא רוצה ושאני לא מעוניינת, כאילו שאני לא מכירה אותו, אני ראיתי אותו פעם אחת, ואם הוא רוצה סתם לדבר, לעשן, לא יודעת, לשתות משהו, סבבה, ואני אחתוך לבית, אני לא התכוונתי לשכב איתו, או דברים כאלה ואחרים, הוא ממש לחץ עליי והוריד את הבגדים שלו ואמר לי בואי וזה, והיה עם תחתונים, וזה ממש הטריד אותי, אני זוכרת, ופחדתי ממש כאילו גם לבוא ולהגיד איזשהו משהו בזה שלא יבוא אליי ויתבעו אותי ולא זה. ועכשיו כאילו שאני רואה את הכתבה וזה, אז תפסתי על זה טרמפ כמו שאומרים. כאילו, הבן אדם ממש אמר לי בואי וזה כאילו, והוא אמר לי בואי נדבר וזה, ואני אשים אותך דוגמנית בחברה שלי וזה, אז בתור ילדה התלהבתי. היום כמובן שבחיים לא הייתי הולכת עם בן אדם שמציע לי לבוא למלון ממועדון, כן, במחשבה לאחור, אבל באותו זמן שהייתי ילדה התלהבתי מזה, הוא אמר לי בואי תהיי דוגמנית אצלנו, בואי זה, בואי שם, אז אמרתי טוב, נלכי לדבר איתו, ואולי אם אני אשב איתו כאילו ואני אדבר איתו, אז אולי זה יקדם אותי לאן שהוא. ולא, רק ההפך, רק הוא ניסה לנצל אותי ולהטריד אותי, ולהשתמש בזה שאני ילדה נגדי פשוט. הנה היא עלתה. הנה היא עלתה על הקו. הנה הקו, כן. הלו? הלו, את יכולה לספר לו מה היה במועדון? כן, יש לנו מועדון, אנחנו, אתה יודע, נהנות, פתאום הוא בא, מתחיל להטריד אותנו. התחיל איתנו, אמר לנו בואי למלון, בואי לפה, בואי תעשי סמים, בואי לפה. ואתם בנות 18. היינו ממש ילדות. כן, היינו בת 18. אני אפילו הייתי בת 17-18 כזה. ואת זוכרת איך הוא לקח אותה למלון גם? הוא לקח אותה נראה לי במונית. כן, אנחנו במונית למלון. והיא נשארה במועדון. אבל כן, גבירותיי ורבותיי, אני יכול להגיד לכם שאני יכול לשבת כאן עוד כמויות, הסרטון הזה כבר נהיה ארוך, אני יכול להשמיע כאן שעות של שיחות שעשיתי, כמויות של עדויות שאני חושב שהסרטון הזה יגיע לאורך של אולי 7-8 שעות. ואני לא מגזים. נראה שהבן אדם הזה עשה את זה בשיטה, הוא בכלל לא פחד, לא חשב שיגיע היום ויקרה דבר כזה ויחשפו את זה. זה אנשים שחיים באיזשהו בועה מסוימת שחושבים שהם הכל יכול, אין סיכוי שיגלו אותם. אם בכל זאת תרצו שנעשה חלק 2 בנפרד רק לנושא הזה של ההטרדות של אלעד לוי, תעדכנו אותי פה בתגובות, תרשמו חלק 2 על אלעד לוי, אבל עד אז גבירותיי ורבותיי, בואו נפנה לשיחה שעשיתי עם אלעד ולי, שאגב בהתחלה ביקשתי מאלעד, תלך לצד, אני באמת שלי אחרי בדיקה היא הקורבן פה, באמת, היא זהב של אישה, אין לי שום דבר נגדה ואני יודע שתופסים אותה בכוח ואין לה באמת מה לעשות. אני יודע בוודאות, המשפחה שלה גם לא אוהבת את הקשר הזה, כל המשפחה שלה לא מדברים עם אלעד, אין פה בכלל, אין לה שום קשר לכל הדברים האלו, אבל היא יודעת מזה, היא לא תפוקה, היא יודעת מכל הדברים האלו, פשוט אין לה ברירה. אני אמרתי לה גם במהלך השיחה הזאת, לי את יכולה לצאת מזה. פשוט תקשיבו לשיחה, שימו לב איך לי באמת שפוטה של אלעד ומחכה לשמוע ממנו מה לענות. זה פשוט עצוב לראות את זה, כי באמת צריך להציל אותה, את הילדה הזאת. באמת צריך להציל אותה. זה עצוב. הנה השיחה המלאה איתם, תקשיבו לזה. אני אנסה כמה שפחות לחתוך, פשוט להשמיע את השיחה במלואה. אנחנו יודעים איך לעבוד כאן, כן? אני רואה לפעמים תגובות. איך אתה אומר דברים כאלו בלי לבדוק? תסמכו עליי שזה לא הבן אדם הראשון שחשפנו, תעברו פה ותראו את שאר האנשים, אנחנו טיפה יודעים לעבוד, טיפה. דניאל אמרו לי לא צנזורה, הנה השיחה עם אלעד לוי ואשתו. בואי ממי, בואי. הלו. מה העניינים אלעד? בסדר אחי. מה? ראיינת אותי, שמעת מה אמרתי ובסוף אמרת משהו שלא קשור למה שאמרתי. תקשיב, זה מסתבך הרבה יותר ממה שבכלל חשבתי שזה יסתבך. למה שזה... מה זה?
למה שזה יסתבך יותר ממה שחשבת שזה צריך להסתבך? לי לידך שם? כן. היא שומעת אותי? כן, דבר חופשי, אחי. אני לא יודע אם אני יכול לדבר חופשי, אבל תקשיב. דבר חופשי. הדברים שהגיעו אליי זה בכלל, עזוב את הכסף. כסף כבר הוא לא עניין כבר. עזוב את הכסף, אני מדבר כרגע על דברים הרבה יותר בעייתיים, אבל אני לא יודע אם אני יכול לדבר חופשי ליד לי ככה. דבר ליד אשתי חופשי, הכל פתוח. אני מודעת להכל, למה את מודעת? את יכולה להגיד לי? לא, לכל הסיטואציה. פתוחים אחד עם השני, אנחנו מדברים על הכל אחד עם השנייה, ואתה מוזמן להגיד מה שאתה רוצה. מה הכוונה? את יכולה להגיד לי מה... נראה שכבר את מודעת לכל הדברים שאני הולך להגיד. לא, אין לי מושג גם אתה רוצה לדבר. אחי, מודעת לכל נושא העסקים. לא העסקים, לא העסקים, לדברים היותר בעייתיים. אם יש לך משהו להגיד, תגיד, אבאלה. אני לא יודע על מה אתה מדבר. טוב, אלעד, אני אתחיל, תגיד לי אתה מה אתה אומר על זה, ואנחנו נתקדם משם. אני חושב שלי לא צריכה להיות פה, אבל תגיד לי אתה מה אתה אומר. אז אני הנשמה שלי, אתה מקליט את השיחות, אתה מעלה אותם, אנחנו בסדר עם זה. תשמע, אני אגיד לך, בוא פשוט נפתח את זה, כי אם אנחנו נהיה כנים ונוכל לדבר חופשי, וואלה, יש מצב שאפשר, אני יודע מה, לבדוק סיפור בר סיפור, ולראות איך אפשר לעשות את זה אוף דה רקורד, לטפל באנשים ישירות, לא, אתה יודע, לא לשים את זה ברשתות, אבל בוא נדבר רגע מההתחלה. דניאל, חשוב שתבין משהו עליי, בסדר? כן. אין לי שלדים בארון. אני ישר, שקוף, ואתה יכול לפתוח איזה נושא שבא לך. מעניין. אוקיי, טוב. דבר ראשון אני יכול להגיד לך שאני לא יודע אם אתה עוקב אחריי, אבל אני בן אדם שבאמת הולך לאמת, ואני לוקח את זה עד הסוף. כאילו, אם אני עכשיו הייתי יודע שאתה נקי, תאמין לי שאני הייתי הראשון לכתוב ברשת, אין שום דבר הבן אדם הזה נקי. אבל אני יכול להגיד לך שמהבדיקה שאני עשיתי, לא רק שלא אתה לא נקי, אחד, אתה ואבי, חברים טובים, מעורבים בזה ביחד. הסרטון שהעלית היום זה בהמלצת אבי. שניכם ביחד מתכננים את הסרטון הזה, כדי שבעתיד אבי יוכל לחזור לשוק, ובעצם הוא יהיה כזה לא בפרונט, ואתה בעצם תוכל להמשיך לקדם אותו רק בעסק אחר ובמותג אחר. אבל זה הכסף, עזוב את זה. אחי, אם זה יקרה, יש לך קייס, אם זה לא יקרה, סימן שאני... לא, אני לא צריך לחכות שזה יקרה, אני כבר יודע שעל זה הסרטון, אני יודע את זה מוודאות, מאנשים שהיו איתכם ביחד. עכשיו, יותר מזה, מהחוזה שאתם עשיתם ביחד, בדוביי, יש לי אנשים שהיו איתך ביחד בחוזה הזה וחתמו איתך. שהיו איתכם ביחד, אתה ואבי. אז תבין לאיזה רמה הגעתי, כאילו אני יודע הכל. אני יודע שאתה חלק בכיר מאוד בחברה. ושאולי לא קיבלת... ומטעה. חכה. לא קיבלת סכום ב5 חודשים האחרונים, זה אתה צודק. אתה היית אמור לקבל על קווינבי 50,000, על זה מומנטום 50,000, על דוקטור ווייט 50,000. יצא לך פה איזה 200,000 בחודש, רק עליך ועלי. אתה צריך... אבל כשהתחלתי את השיחה הזאת, מה אמרתי לך? הכסף כבר לא מעניין אותי. אני רוצה לדבר איתך פה על דברים אחרים לגמרי. קודם כל חשוב שתדע, כל מה שאמרת עד עכשיו לא נכון. אוקיי. לא מדויק, ספקולציות, המצאות, שמועות, ושום דבר מה שאמרת לא נכון. עכשיו, קודם כל, תביא ראיות שאתה מדבר נכון. אני אגיד לך משהו, עוד דבר, בסדר? תעשה את שלך, זה המהות שלך בחיים, זה השליחות שלך בחיים, זה העבודה שלך, זה המהות שלך, זה השליחות שלך בחיים, תעשה את זה. אני אומר לך שאתה טועה. אני לכל מה שאתה אומר, יש לי ראיות לא נכונות, הפוכות. אני אשמח לראות את כל הראיות, ואני... ראיות זה לא לדבר עם עובדים פגועים, שחושבים ובטוחים שאני עוקץ, והוא שמעת מה הוא, והוא שמעת מה הוא. אחי, תביא ראיות. אוקיי, לי, אותך אני מבין, אותך אני הכי מבין פה בסיפור. אני הכי מבין אותך פה בסיפור. אתה לא מבין, אני מבין אותך, אבל אני רוצה... אתה הורס פה עכשיו חיים של אנשים סתם. אנחנו לא עשינו שום דבר לא בסדר. אני יודע, את לא עשית שום דבר, אני לא אמרתי שעשית משהו. כאילו אנחנו חלק מהחברה הזאת, שאנחנו היינו רק חברת שיווק בחברה הזאת. אנחנו היינו רק חברת שיווק. כן, על תקן חברת שיווק. אבל את יודעת בדיוק את היחסים שיש לאלעד ואבי. תקשיב, שמישהו, בוא אני אסביר לך. תגיד את האמת, משהו שחשוב שתדע. אז בוא תשמע את האמת, אחי. עשית פעם כסף?
אוקיי, כן. עשית? פעם היו חייבים לך הרבה כסף? כן. יופי, איך אתה מתנהג למישהו שחייב לך הרבה כסף? יפה, זה לא נראה שאתה מתנהג בצורה כל כך זה אגב. אבל עזוב, אני לא מדבר על זה כרגע. אולי הפוך, אחי. אולי שמישהו חייב לך הרבה כסף, אתה מתנהג אליו הכי יפה בעולם שלא יברח לך. אולי שמישהו משלם לך... אלעד, זה לא עובד. כל בן אדם, יוסי, דוד, צימי, מישהו שמשלם לך כסף, אתה מתנהג אליו יפה. עכשיו זה לקוח שלך, אתה מתנהג אליו יפה. התירוץ הזה לא עובד, אלעד. מה אתה חושב שאני אהיה אויב שלו? מה אתה אומר לי, אתה חבר שלו? מה, אני אויב שלו? אתה חבר הכי טוב שלו, על מה אתה מדבר? אתם מבלים בדוביי כל יומיים, מבזבזים $100,000 בלילה. דניאל, תוכיח את זה, אבאלה. תוכיח את זה. תביא הוכחות. אבל יותר מזה, אלעד, אני רוצה להיכנס איתך לעובי הקורה. בוא נהיה כנים. הייתי לעובי הקורה. אני אביא הכל. לא, לי. בבקשה. לא, אל תגיד לי, כי אני ראיתי גם את הכתבה הקודמת שאתה העלית, ואני ראיתי בדיוק איזה ראיות הבאת. איזה כתבה? הבאת בחורה שעבדה, עכשיו הכתבה ביוטיוב, הבאת בחורה שעבדה, שנקצה, כמו שאתה אומר, על ידי החברה הזאת. לא, זה מעצבן אותי. כפרה עליי, חיים שלי, כי מנסים פה לשרוף סתם שמות של אנשים, סתם, על סתם. רק הפחד תירגעי, הוא לא ישרוף שום דבר. לא, כן. לי, שנייה, אנחנו רק התחלנו, זה עוד כלום לעומת מה שאני הולך להגיד עכשיו. טוב, דניאל, תקשיב, דניאל. רגע, לא, אלעד, אני רוצה לסיים את הנושא הזה, כי אני חייב את התגובה שלך לגבי זה. אם זה לא נכון, אני לא רוצה שידעו. זהו, אני סיימתי. למה אתה מפחד שאני אגיד את זה? אז מה מפחד? אתה אמרת את כל מה שצריך להגיד? לא אמרתי את הכל. אמרתי לך שהכסף כבר לא מעניין אותי. מה שאני קיבלתי פה, זה הטרדות מיניות, זה קטינות, זה דברים שכבר נעצרת עליהם לפני 4 חודשים, הכנסת איבר מין לתוך פה של מטופלת או מטפלת, ונעצרת על זה. בדוביי בחורות, קטינות, מה לא? לי, אני יודע הכל, אבל מה שמדהים... אתה מוזמן, אחי, לצאת לדרך. עזוב, אתה הפכת להיות בדיחה עכשיו. מה זה בדיחה, אבל... תקשיב, אחי, אם אתה... שונה, ואתה מנסה עכשיו... מה תרגי? תקשיב, שומע? עכשיו אתה כבר לא רלוונטי, אבאלה. צא לדרך, תביא את ההוכחות שאתה רוצה, תביא מסמכים ממשטרה של דוביי, תביא מסמכים של פה... תביא את ש... לא! לך, צא, אני מאתגר אותך. וחושבים שאנחנו חלק מהדבר הזה. דניאל, אבאלה, לך תביא. אמיתיות. ואם אני מביא לך בחורות שאומרות את זה לי? תביא, לא, גם את זה. רגע, בחורות שאומרות שהוא הטריד אותן מינית. לא קיבלו את הכסף, הם פוטרו. לא עובדות, מטופלות. זה מה שאתה מביא. לי, מטופלות ומטפלות. בוא, אני אהיה איתך גבר, אני אתן לך סקופ שיהיה לך רייטינג. אני אהיה איתך גבר, אני אתן לך סקופ שתהיה גבר, בסדר? תן לזאתי שאמרה לך את זה, לבוא ולהגיד את זה בעצמה, ואני אתן לך את המתנה הכי טובה שהייתה לך ברייטינג. אני אתן לך הקלטה הכי כיפית שתשמע בחיים שלך, שהגיעה אליי, כשראו אותך, וזו המתנה הכי גדולה שקיבלתי בחיים. יש לי הקלטה של מישהי שמתכננת איך לסחוט אותי עם עובדות בחברה. יש לי את זאתי שהקליטה אותה, יש לי הקלטות של זאתי שאמרת, מקליטה, שמאחלת לסרטן ומקללת אותה, זה שהקליטה אותה, ויש לי את הכל מוכן ומזומן. עכשיו אני אומר לך, זהו, סיימתי איתך את השיחה. אלעד, אנחנו יודעים הכל. אני כבר הגעתי לדברים שאני יודע הכל, כאילו הכל כבר, זה לא דברים שקרו בתוך החברה. אם אני עשיתי. זה דברים שקרו בדוביי, ושאתה צולמת, ואני יודע שאתה מאוד זהיר, ואל תצלמו, אבל כן צילמו. אתה לא מבין שדברים כאלו יוצאים. אבל מה אני אומר, במקום להכחיש, והדברים האלו יצאו, ואני אחד שלא מפחד, אתה יודע שאני משחרר דברים, אני לא, אם אני יודע שזה אמת, אני הולך על זה עד הסוף. צא לאמיצות, סבבה, תעשה. גם למשטרה. לא, הם יגישו. לעשות את זה בצורה חוקית ונכונה. הוא אומר שאני הייתי עצור בדוביי. לא בדוביי, פה אמרתי, לפני 4 חודשים. עכשיו, כאן גבירותיי ורבותיי, בדקות הקרובות באתי להם באיזושהי תוכנית. שימו לב שבעצם לי מצדדת עם אלעד לכל אורך הדרך. ברור. לפעמים אני שואל אותה שאלה, ואתם יכולים לשים לב שהיא מחכה לשמוע מה הוא אומר קודם, ואז היא אומרת את זה. אבל עזו את זה. שאלתי אותה, במידה וזה נכון, ויש ראיות שהם הוטרדו, האם את חושבת שאני צריך להוציא את זה, או לא? מה התשובה שלה? שילכו למשטרה.
זה התשובה של כל האנסים הרי. את עצמך לאין מינית, לא אישה אחת ולא שתיים. מה יש לך להגיד על זה? תשמע, לא, אתה יודע מה הכי מדהים? שאמרו לי, כשאתה תגיד לו את זה, זה מה שהוא יגיד לך. ואתה בעצם חוזר על אותם משפטים שאני כבר תכננתי שאתה תגיד. במקום לבוא איתי גבר ולהגיד לי, תשמע, כך וכך, היו דברים... תגיד לי, מי אתה שאני אבוא איתך גבר? מי אני... אתה צריך ללכת... די, ממי, כפרה, אתה צריך ללכת... ממי, כפרה, למה אני מתעצבנת? הוא חושב, אבל הוא מאמין בזה. את לא מבינה, הוא מאמין שהוא עושה צדק. שנייה. הוא חושב אבל. די, כפרה, תנוחי שנייה. אנחנו מבינים שאתה חושב שאתה עושה צדק. לך למשטרה, אם תוכיח שהייתי עצור לפני 4 חודשים. לא, מה שהכי עצוב לי זה עלי. עלי הכי עצוב לי פה. לי לא עצוב עליי, וזה מה שמשנה. אני יודעת מי זה הבית. לי, אני יודע בדיוק שאת חייבת לעשות את זה. אני רק רוצה להגיד לך שאת יכולה לצאת מזה. את יכולה לצאת מזה, גם שנראה לך שהוא מחזיק אותך והמשפחה והכסף. אתה צריך לצאת מזה, כי אתה עושה לעצמך בדיעה. דניאל, הרי אתה... תאמין לי שאת יכולה לצאת מזה. הוכחות בידיים, יש לך הוכחות בידיים, בדיוק כמו שילד אמר. תירגעי, ממי. דניאל, תעשה מה שאתה רואה לנכון. מה שאתה אומר, זה ההפך אגב. דניאל, תקשיב, תעשה מה שאתה רואה לנכון, אני רק אומר לך דבר כזה. אני רק מבקש ממך, לפני שאתה עם היד על ההדק, כי... בוא אני אלך איתך על הכי פשוט. הכי פשוט. יסמין, בחורה טיקטוקורית, מוכרת. תקשיב. אומרת לי, אני הגעתי לשם, אלעד וכולם גרמו לי, שכנעו אותי בכוח להצטלם מבגד ים, ואני אמרתי אני לא רוצה. הרגשתי אווירה מוטרדת, כולם שם. לי איילון אמרה אני הולך לעשות איתך ועם אבי אורגיה, וכל העובדות שומעות את זה. אתה חושב שזה לא יצא? שהם לקחו את אלה איילון לפרזנטורית, נכון? כן. אז איך אומרים זה, החברה שלי שהיא עבדה שם אז היא שמעה אותה, כאילו אם הייתה מעורבת בכל הפרסומות והכל, היא שמעה אותה אומרת, אני בטוחה שגם בנות אחרות, את אלה אומרת לאלעד שהיא רוצה לעשות אורגיה עם אלעד ואבי. לא יודעת מה התפתח משם, אבל כאילו זה היה בית זונות. אורגיה, וכל העובדות שומעות את זה. אתה חושב שזה לא יצא? לי, את יודעת את האמת, למה את משחקת אותה? דניאל, זה בחיים לא קרה, אלוהים ישמור, אתה רחוק מהמציאות. תתקשר אליי, אחי, אני אפילו לא נכנס לך לשיחות האלה, אתה כבר, זה הפך להיות פרודיה. תביא הוכחות למה שאתה אומר, תלכו למשטרה, אני מוכן למה שאתה... זה סתם, זה כבר רחוק. אלעד, אתה כרגע מתנהג כמו כל אחד שחשפתי בעבר, בהתחלה לא יודע על מה אתה מדבר, אבל ברגע שאני מוציא את זה, פתאום זה ישתנה. אני אומר לך שהדברים האלו ייצאו, ויש לי הוכחות להכל. דניאל, הנה אני אומר לך, אח שלי, תוציא את זה. ואני אוכיח את ההפך. אני אגש למשטרה על הבוקר, אוקיי? את השיחה הזאת איתך, אתה בטח הקלטת, אני אשמח שתשלח לי. אני אהיה ליד חוקר משטרה, אני אגיד לו, תראה, זה מה שאמרו, זה מה שאמרו, זה מה שאמרו, זה מה שאמרו, אני אדבר עם מי שאתה רוצה, על מה שאתה רוצה. תגיד לי, איך זה יכול להיות שגם כשאני אומר את זה לבנות שעבדו את, אני לא מתפלט, אני לא מתפלט. גם אלו שאומרות שלא? שלא יתפלט, אח שלי, תקשיב. אני עובד עם 400 בנות ב7-8 שנים האחרונות. אתה יכול לנסות להוציא אותי כמה רע שאתה רוצה. אני לא פגעתי מינית באף אחד. מטפלת מצצה לך פעם כשאתה עשה לך טיפול? אני בחיים לא פגעתי מינית באף אחד. האם מטפלת מצצה לך אי פעם כשעשה לך? אתה ממשיך לעשות. בזמן שאלעד עשה טיפול לייזר שם, מפסעות, הוא דחף את איבר מינו לפה של העובדת שעשתה לו את הלייזר, של המטפלת. זה היה משהו לא מזמן, הוא נעצר על זה. וואלה. אתה שומע אותי? כן, כן, אני... התחילה לצעוק, אבא שלי ירצח אותך וכאלה. אתה ממשיך לעשות נזק לעצמך. אני רוצה שתוציא את מה שהיה פה. אני אומר לך, אני רוצה שתוציא את הכתבה הזאת, אני רוצה שתוציא את הדברים האלה. אתה תאבד כל אמינות אי פעם שהייתה לך. אני אגיד לך גם למה. תדע לך שכל כתבה שעשיתי אמרו לי את זה. ואני הולך על האמת. אבל דניאל, תקשיב. אני הולך על האמת. אז תלך לאמת, לך למשטרה מחר. למה למשטרה? אני לא עובד עם המשטרה, אני עובד עם הציבור. לך למישהי שהטרדתי מינית, שתגיש עליי תלונה. לך למישהי שהכרחתי אותה לעשות משהו, ושתגיש עליי תלונה. ואני מבטיח לך, אחי, שבחיים שלי לא עושה דבר כזה. יש לי אמא מדהימה שחינכה אותי, יש לי אחות שאני מכבד, יש לי בת שאני שרוף עליה. דניאל, זה סדרה. רגע, מה? תני לענות. תני לענות, לא. דניאל, זה סדרה שעשיתי. תן רגע לי לדבר, אני רוצה לדבר עם לי. לי, את יכולה לדבר איתי? למה היא לא יכולה לדבר איתי? תן לה לדבר איתי, תן לה.
לא, אבל היא נסערת, אחי. לי, דברי, את ביישי. את נותנת לו מה שהוא מחפש. לא, אני רוצה לשמוע את לי, כי לי מבחינתי הקורבן פה, אתה לא קורבן, אלעד. לי הקורבן. בסדר, דניאל, תעשה מה שתעשה. כן, לי, אתה קורבן. את יודעת את זה שאת יכולה לצאת. טוב לי בחיים, כיף לי, וכרגע אתה הבן אדם היחידי שכנראה הולך להרוס לי אותם. כנראה הבן אדם היחידי. למה את חושבת? אבל רגע, לי, אני שואל אותך. במקרה וזה היה נכון, את חושבת שהייתי צריך להוציא את זה? כן. לא, אני שואל את לי, תן לי לדבר עם לי רגע. שואל אם זה נכון. אם זה היה נכון, שבעליך היה מטריד מינית והכל, אני הייתי צריך להוציא את זה, נכון? אם היה לך ראיות שהן באמת נכונות, אין לי בעיה, לא הייתה לי בעיה שתוציא דבר כזה, אבל ברגע שאתה מסתמך פה על בנות שנפגעו כספית, כי הן עבדו במקום הזה ולא שילמו להן שכר, ופגעו בהן וברחו להן, ומה אם זה מישהי שלא עבדה שם? גם הן עצבניות, וכולם שם ביחד פתחו קבוצות והתחילו להסתער שם, וגם להתחיל להפיץ שמועות ולהגיד שאנחנו חלק מהחברה הזאת, שאתם יכולים גם ללכת ולבדוק ולראות שאין לנו שום אחוז בחברה הזאת. ברור, גם אבי רשם את זה על השם של אמא שלו. מה? גם אבי רשם את זה על השם של אמא שלו, זה לא אומר שטכנית אולי אתם לא הבעלים, אבל אתם חלק מזה. דניאל. אנחנו מדברים על נושא אחר, אמרת, נכון? נכון, אני מדבר כרגע על ההטרדות, עזבי את זה. הבחורות האלה הן נסערות, והן כרגע מה שהן רוצות לעשות זה בלגן אחד גדול, כי הן פשוט כוסות על המצב, כי הן לא קיבלו שכר, כי פיטרו אותן, כי פרחו להן, ועליהן אתה מסתמך. ואם זה מישהי שלא עבדה שם, אם זה מישהי שלא עבדה שם. עליהן אתה מסתמך. לי, אם זה מישהי שלא עבדה שם, ולא אחת ולא שתיים. אתה צריך להסתמך על תמונות, אתה צריך להסתמך על סרטונים, אתה צריך להסתמך על... אמרת שהוא היה עצור? לך תבדוק במשטרה מה היה עצור. על דברים כאלה תסתמך. יש לך פה כמות עובדות, תקשיב. יש לך פה כמות עובדות כל כך לא אמיתיות. ריבוי של עובדות לא אמיתיות. אתה כבר בטוח שאתה יודע מי אני. אתה בטוח שאתה יודע איזה בן אדם אני. אתה בטוח, עשית לי ניתוח לאופי. כנס שנייה לאינסטגרם, ראית את ההודעה שאני שלחתי לך לפני 9 חודשים, אני לא האמנתי שאתה כזה בן אדם. אני כתבתי לך את זה. אתה אמרת שעשית בדיקה? אני בדקתי, חיפשתי, לא היה לי וטוב לספר שאתה לא כזה. נכון, כי אני חיפשתי ולא האמנתי שאתה בן אדם כזה. דניאל, אני לא. אני עבדתי עם 400 בנות, 500 בנות ב6-7 שנים האחרונות, באיזה סיטואציה שתבחר, באיזה מצבים שתהיה, וכיבדתי כל אחת ואחת מהם, והם יעמדו ויגידו לך את זה. ואני גבר טוב, ואני בעל טוב, ואני אבא טוב, ואני בן טוב להורים שלו. אני נקי מחובות, אין לי שום תיק במשטרה, לא הייתי עצור מעולם, אולי בגיל 16, על מה שאני לא זוכר לפני 20 שנה. ואני אומר לך מכל הלב, תבדוק את העובדות שלך, ואם הן נכונות, תוציא את זה, ותעשה את העבודה שלך. אבל מה שיש לו זה לא עובדות. לא, אני אומר, תלך, תבדוק באמת אם על המשטרה זה ככה, תבדוק אם באמת אני שותף למשהו בחברה, תבדוק אם באמת הטרדתי מינית. אבל שוב, אני מקבל אישור מלי, אם זה אמיתי, אני יכול להוציא את זה לי? לי, אם זה נכון. אם זה נכון. לא, במקרה וזה נכון. לא, במקרה וזה נכון. עכשיו על חבורה של בחורות שהתאגדו נגד אלעד. לא, באמיתי, אם זה אמיתי. עזבי, קיבלתי הוכחות וזה אמיתי, אני יכול להוציא את זה או לא? אתה יכול לשלוח לי את ההוכחות האלה? עזבי, אני אשלח לך, אוקיי, אני אשלח לך את זה. אבל אם זה נכון, אני יכול להוציא את זה לאור ולפרסם את זה? אין לי בעיה שתוציא את זה לאור ותפרסם את זה. אם זה אמיתי. אבל אני אומרת לך, הייתה לנו תחושה שמשהו כזה יכול לקרות, ויש לנו גם... אגב, שימו לב שפה היא אומרת כן, אתה יכול לפרסם את זה אם זה נכון, כי אלעד מקודם אמר כן, אבל אחרי זה בסוף השיחה היא תגיד לא, כי אלעד סימן לה להגיד לא. באמת שכואב לי על האישה הזאת. באמת שכואב לי, האישה הזאת היא האדם שכמעט הכי כואב לי פה בכל הסיפור הזה, כמובן אחרי המוטרדות. כמו שאלעד אמר לך, הוכחות והקלטות ודברים שמזל, ברוך השם, שיש שם באמת... שמעת את ההקלטות? יש שם עובדות מקסימות שהן... אין לי בעיה, שלח לי את ההקלטות, אין בעיה. לא, רגע, לפני לא, עם ההקלטה הזאת אני הולך למשטרה, הנשמה שלי, לא לכבד אותך, אבל אתה עדיין לא עובד ב... אין בעיה. אני רק מזכיר שזאת ההקלטה שהשמענו כמה דקות קודם, ההקלטה של זאת שהוטרדה על ידו, ואמרה שהיא הולכת לסחוט ממנו כסף כי הוא הטריד אותה מינית. לא מישהי שסתם בא לסחוט אותו, ואגב, זאת רק עדות אחת. פשוט כמויות עדויות. הוא מסתמך שכאילו בגלל שיש לו איזו הקלטה של איזה מישהי שאמרה את זה, שכל העדויות זה שקר.
נו באמת. כשאתה תוציא, אני אצא ענק, אני אצא עצום, אני אפתח סרטון, איזה קטע גם לנו יש 1,000,000 עוקבים, ואני אראה את האמת האמיתית של מה חוויתי ומה עשיתי, ולא עשיתי זה עד עכשיו, כי לא רציתי להרוס את החיים. אני הבנתי שיש לה איזה חוסר של הבעיה, אמרתי, אני לא... מי זאת הבחורה הזאת? תגיד את השם שלה אולי. אני לא הולך לשם, אמרתי, אני לא עושה את זה, אחי, אני הולך פועל לפי חוק. אני רק בא להגיד לך דבר כזה. לא הטרדתי מינית, אני אבא טוב, בעל טוב, יש לי ילדים מקסימים, אני מקווה. האם בגדת פעם בלי? האם, אני מקווה. אני שואל אותך, בגדת בפעם? אין שום דבר בחיים שלי. האם בגדת? אתה לא עונה על זה. האם בגדת פעם? מי? אני לא הבנתי אותך, אחי, אתה חושב? לא, למה פתאום זה מי אני? למה בכל שאר הדברים יכלתם להכחיש? אתה רוצה שהשיחה תמשיך? תן לי לסיים לדבר. תגיד את האמת. האם בגדת בלי או לא? אתה רוצה לתת לי לסיים לדבר? דבר. יופי. אני אומר לך שאין משהו שקיים אצלי בחיים שאשתי לא יודעת עליו, ואני אגיד לך משהו יותר גדול. אני סיימתי איתך את השיחה. לך תבדוק את המקורות שלך. אני אהיה בתחנת משטרה בבוקר. אבל אתה לא עונה לי על השאלה הזאת. אתה הבאת... האם בגדת בלי או לא? עזוב, אני יורד מההטרדות. האם בגדת? אתה יועץ זוגיות, אחי? תגיד, לבגוד זה נגד החוק? אוקיי, אז זה נכון, בגדת. אני אמרתי לך שזה נכון, שוב פעם אתה מכניס מילים לפה. אתה אומר, אני לא אומר שזה לא חוקי, אבל האם בגדת או לא? אני שואל אם בגדת, בוא נתחיל משם, נתחיל מאיפשהו. אתה לא רלוונטי לשיחה, תקשיב, אני לא אגיד לך כן או לא, כי אתה לא רלוונטי לשיחה שלנו, ואשתי מסמנת לי מהיד לא לענות לך. ברור, כי היא הקורבן, אתה מחזיק אותה היא לא רוצה שאני אנהל איתך את השיחה. אתה, יש לך איזושהי מטרה, לאמת, עכשיו פתאום יש לי מטרה? לרייטינג. לא, אני אומר את האמת. יש לי פה עכשיו, אם זה נכון, אני קיבלתי מלי אישור. תשמע, אני אגיד לך, אם היא הייתה אומרת לי לא, אל תוציא את זה גם אם זה אמיתי, אני מבין. תקשיב, אבל למה אתה צריך? אני אומר לך, תפרסם מה שאתה מצאת לנכון. לא, אתה אבל לא צד פה, אתה לא הקורבן. לי היא הקורבן, אני יכול לשאול אותה אם יש לי אישור להוציא, היא אמרה כן. אני רוצה להגיד לך אז, שאני לא נותנת לך אישור להוציא את זה, מהסיבה היחידה שאני לא רוצה שאתה תהרוס לבעלי את השם שלו. לא רוצה שאתה תהרוס לבעלי את השם שלו. אבל אם זה אמיתי, אני מכירה את הבעל שלי. אבל לי, שוב, אם זה אמיתי. לא, אני יודעת שאין עליו שום דבר. אבל אם זה כן אמיתי, אני יכול להוציא את זה? שהבנות האלה ילכו למשטרה מבחינתי. ואני לא יכול לפרסם את זה? לא, אני לא מאשרת לך להוציא שום דבר. למה לא? שהבנות האלה ילכו למשטרה. לי, את מבינה שזה לא מוסרי? בתור בחורה, אם היית מוטרדת, לא היית רוצה שזה יהיה פורסם? אתה לא מביא עובדות אמיתיות. לא. את עצמך לאין מינית, לא אישה אחת ולא שתיים. מה יש לך להגיד על זה? זה עושה לך טוב להרוס לאנשים את החיים? נהורס פה למישהו את החיים? אתה יודעת כמה נהרס לאנשים את החיים בגלל החברה הזאת? החברה הזאת הרסה לאנשים את החיים באמת. אבל נשמה, אנחנו לא חלק מהחברה הזאת. מתי תגיד שאנחנו לא חלק מהחברה הזאת? ואת יודעת מה קורה לבחורה שמוטרדת מינית? באותה מידה, אם לא יותר מזה, נפגענו ביחד עם כל אותם האנשים שנפגעו. ואת יודעת מה קורה לבחורה שמוטרדת מינית? לא רק נהרס לה החיים. לא הוטרדה מינית, עוד הפעם, אם הבחורות האלה מרגישות שהן הוטרדו מינית, הן מוזמנות לפנות למשטרה, ואנחנו נעשה את זה בצורה מסודרת. זה המשפטים של כל האנסים. כל האנסים שנחשפו פה במדינת ישראל. אז אולי אני גם חלק מזה, אולי גם אני מטרידה מינית. לא, את יודעת את זה. את יודעת את זה, אבל את נמצאת... את לא יכולה לצאת מזה. טוב, דניאל, אנחנו אנשים טובים. אני חשבתי שהשיחה הזאת תהיה יותר כנה בינינו, אלעד. אני אומר לך את האמת, בתור אחד שהיה לו כבוד אליך, אתה לא כנה איתי. אין לך שום כבוד אליי. אתה פוגע בי, אין יותר כנה אתה פוגע בי ואתה פוגע באשתי, ואתה... אני אחד שבאמת צפה לכם בתוכן ואוהב את התוכן שלכם, אז מה? למה שיהיה לי משהו נגדכם? אז תבדוק את האמת. אם אני אשמיע לך... למה שאני ארצה להרוס? למה שאני ארצה להרוס? יש לי איזו מטרה כזאת? אם אני אשמיע לך... אני הייתי שמח שזה לא יהיה נכון. שנייה. אם אני אשמיע לך... מעלה לי את העוקבים, אני חושב שמעניין אותי עוקבים, לי, נו באמת. אז תני לי רגע, אם אני אשמיע לך את ההקלטה, ישמיע לך אותה, שאתה שומע בבירור את הסחיטה לגבי על זה שאני מפורסם שלח לי את זה בבקשה. לא, אני לא יכול לשלוח לך, כי אתה תשתמש בזה, אני לא סומך עליך. זאת אומרת? אני יכול להשמיע לך את זה? כן, תשמיע לי את זה, עכשיו. לא, אתה מקליט הכל. ברגע שאני מוציא, אני אסביר לך מה קורה, אחי. לא, תקשיב, ברגע אם אני אוציא את זה החוצה, לא בדרך מאושרת, אני אאבד את זה כראיה, וזה הראיה הכי גדולה של החיים שלי. מה הקשר יאבד את זה כראיה? זה לא, אתה לא מאבד את זה כראיה, אלעד, לא, אני חייב בגלל שזה... אני לא מבין, והעורך דין אמר לי לא לעשות עם זה כלום. אתה לא מאבד את זה כשום דבר. אתה יודע מה המשפט המדויק שלו היה?
תן לה או לא, או להם, להוציא משהו עליך, בשנייה שזה פוגע לך בשם, ההקלטה הזאת, הדבר הכי טוב שקרה לך בחיים. זה מה שהוא אמר לי. עכשיו, אתה רוצה להאמין? בוא תשמע את ההקלטה מחר, אני מוכן לפגוש אותך. לא, תשמיע לי זה עכשיו מהטלפון שלי. לא, אתה... עכשיו אתם מבינים למה היה חשוב לי כל כך להשמיע גם את ההקלטה מההתחלה ועד הסוף, כי כל מה שיש לו זה ההקלטה. הוא חושב שההקלטה הזאת אשכרה מזכה אותו מהכל. הנה, השמענו את זה. בכל זאת אתה לא זכאי. דניאל, אני מרגיש שאני מדבר עם ילד ואתה לא ילד, אחי. אתה מדבר עם מישהו שמקליט ומראיין אותך. אני אומרתי לך, אחי, תעשה מה שאתה רואה לי, לנכון. את אולי חכמה, אבל את צריכה לדעת שאת יכולה גם לצאת מזה אם את מספיק חכמה. יש לך כוח לצאת מזה, תאמיני לי, בנות שהיו במצב הרבה יותר קשה משלך, הרבה יותר יצאו מזה. אז אני אומר לך שאת יכולה לצאת מזה. שמחי עליי אם אני אומר לך את זה. אני מאוד לא רשמת על עצמי. לי, אני אומר לך שאת יכולה לצאת מזה. תזכרי מה אני אומר לך, את יכולה לצאת מזה ואני אעזור לך. מה אתה חושב שאתה עושה? אני לא הבנתי, אתה חושב שמה? אני רק אומר לה שהיא יכולה, להפוך אני אומר, יכולה לצאת מהזוגיות הזאת. היא לא צריכה ליפול למלכודת הזאת של שתיכם ולהישאר רק כדי להציל את המשפחה. לי את יכולה לצאת מזה, זה מה שאני מנסה להגיד. אני לא מנסה להציל את המשפחה, אני סומכת על בעלי, יש לו את הלב הכי ענק בעולם. ולכן הוא בגד בך מיליון פעם. ואת יודעת את זה. הדבר בסדר, אני ממש לא יודעת את זה. אני ממש לא יודעת את זה. יש פה את אבא, את אמא, את מילן ואת... מי עוד חוץ מאבא אימא ומילן? דניאל, תעשה את הבירורים שלך, אחי. אני מבטיח לך, ולכל מי ששומע אותי, שלא עקצתי אף אחד בכסף, אני לא חלק מהחברה. מעולם לא הטרדתי אף אחד מינית. אני מכבד כל אישה באשרי, אני שרוף על המשפחה שלי. היא הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. אז למה אתה צריך לבגוד בה 1000 פעם? ואני אשמור עליה מכל משמר. שמור על עצמך, דניאל, אני מקווה שתוודא שמה שאמרת הוא אמיתי לפני שתוציא את זה, כי לא יהיה לזה חזרה. מבחינתך, כן? אוקיי. יש לך... תעשה בדיקה אמיתית, שלח את הבנות למשטרה. מה היא אומרת שמה? תביא עדויות אמיתיות. היא אומרת ש... היא אומרת שהריאות שלך לא אמיתיות, ההוכחות שלך לא אמיתיות, וסתם, חבל בכלל לבזבז זמן על עצמך. לי, אני אומר לך שאת יכולה לצאת מהזוגיות הזאת, את יכולה.